עובר את השני עם השלישי נתקע. אי אפשר לבד, אי אפשר לבד בכדורגל. לא בנבדל, גידו רכבה בואי! פסטיבל! 3-0, גידו רכבה! תגידו שוקרה למבשל! אבל פחם, 0. בואו נראה עוד פעם, גידו רכבה, לא בשל בישול, מקבל את הכדור לפינה! טובה. עקאווה מרחוק! רק לשאול תיתן בכדור. עקאווה, רואית סמר, נותן לו את הכדור. עוד פעם, עריד על חמדים לבד, שולח את הכדור פה בגידון עקאווה. שים לב, גם הנה המאבק ביניהם ואקווה. אקווה? את פרשת הכרטיסים במשחק הזה רק התחלנו. וואן זה אקווה לא נותן לו להציג. אקווה זה, חייב לזוז ממנו, הנה שוב אקווה. מסירה, צרויה. חליבה, אקווה עם הכדור. איזה כדור של אקווה לסבת מארם. הוא לא יגיע, הוא יכול גם היה ליבון את הכדור הזה אל פי השער. גדעון אקווה מגביע, יש שם את ירדן קרישטי. נופל, אין עבירה,